שט"ו בשבט מבורך לנו, לכל ישראל, לארץ ישראל, לעם ישראל. כן, נפרט כמה הלכות שיש לנו בעניין ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה זמן מעבר, וכלפי מה הדברים אמורים, יש כמה נקודות. נקודה ראשונה, ט"ו בשבט ראש השנה לאילן, הדגשה היא לאילן, להפוק היא מנטיעה, כי ראש השנה לנטיעה זה ראש השנה אחר. לאילן, שלוש השנים הראשונות של עץ נקראת נטיעה, מהשנה הרביעית הוא נקרא אילן. ראש השנה לאילן זה ראש, זה לאילן, כלומר משנה רביעית והלאה. והנפקמין היא, לפי כמה נפקמינות שיש בדבר הזה, פרי. השנה שקודמת הייתה שנת שמיטה, אז בכלל כל הפירות, עיקרון הפקר, פטורים ומתרועות מעשרות, אבל פרי שיחנות לאחר ט"ו בשבט השנה, יתחייב במעשרות, בתרומת המעשרות של שנת מעשר שני. הנפקמין הנוספת היא בשנה הבאה בט"ו בשבט, פרי שחנת בשנה לפני ט"ו בשבט ושחנת לאחר ט"ו בשבט, זה הפרי משתמר, במה זה יכול להיות? בכל הפירות המשתמרים, תמרים, זיתים, ענבים, צימוקים שחנתו בשנה הזאת של שנה הראשונה לשמיטה. מה שיחנות לאחר ט"ו בשבט בשנה הבאה זה שנה שנייה לשמיטה, שגם היא שנת מעשר שני, אבל אין מעשרים משנה זו על שנה זו, אפילו שזה אותו שנת מעשר. וגם כן, וגם לעניין אורלה, מעניין שנות אורלה, זה שוב ברמב"ם יש חילוק בין אם ניטה לפני ט"ו באב לבין אחרי ט"ו באב. אם עץ שניטה, עץ פרי שניטה לאחר ט"ו באב, מונים לו, צריך למנות לו ארבע שנים שלמות עד שיצא, שלוש שנים שלמות עד שיצא לנטע רווי. שלוש שנים, זאת אומרת, אם הוא ניטה בתחילת אלול או סוף אב, אבל לא אמצע אב, אז מונים לו את השנה הראשונה, השנייה ושלישית, רק בסוף פרי שיחנות לאחר ראש השנה של השנה השלישית תהיה נטע רווי. לעומת זאת, פרי, עץ שניטה עד ט"ו באב, וכמובן לפני ט"ו באב, אז מחשיבים לו שנה ראשונה עד ראש השנה, שנה שנייה, שנה אי אפשר היה לתת, כי זה היה שמיטה כמובן, אבל הפרי נחשב לו שנה ראשונה עד מט"ו באב עד ראש השנה, שנה שנייה ראשונה עד ראש השנה, שנה שלישית מראש השנה, וזו כבר, אבל השנה השלישית, מאחר ותחילת השנה הייתה קצרה, אנחנו מעריכים אותה עד ט"ו בשבט. אז למעשה יוצא לו כשנתיים וחצי להיות שנות אורלה, ומה שיחנות אחרי ט"ו בשבט, ויכולות, זה, אז אם עץ שניטה לפני שנתיים וחצי בעצם, לפני ט"ו באב, לפני שנתיים וחצי, יוצא עכשיו מדי עולה, ופרי שיחנות לרי ט"ו בשבט, יחשב כבר כשנה נטע רווי, ואפשר לפתתו ולאוכלו. ועוד נקודה, אומר פה בית יוסף, אין, כתב הרוקח, אין נופלים בתחנונים בט"ו באב, וכן זה, וכן הגוש, ולא בט"ו בשבט, ט"ו לשבט שהוא ראש השנה לאילנות. תתבב לשבט שהוא ראש השנה לאילנות, גם בשולחן ערוך, בסימן קל"א, אני קראתי בבית יוסף בקל"א, נהגו שלא ליפול לפניהם בט"ו באב ולא בט"ו בשבט, ולא בראש חודש ולא בראש חודש, ולא במנחה שלפניו, ולא בחנוכה. זאת אומרת, המחבר מצמצם שרק בראש חודש, מנחה שלפניו לא. המשנה ברורה אומר, גם לא נהגו כן, משמע מזה זה בט"ו באב וט"ו בשבט נופלים במנחה שלפניו ואין נוהגים כן. לכן במנחה של אתמול כבר לא אמרנו תחנון, והסיבה היא כפי שאומרים פה, ראש השנה לאילן. ובעזרת השם שנזכה להיות כולנו כאילנות ולפרוח ולעבור, כפי שאמרתי אתמול, בחומש, לעבור מתקופה לתקופה לטובה ולברכה לנו, לכל ישראל. בוקר טוב.